מותר את השטוף, מה אתה רואה את הקייט, אבו די מי תגי, זו כן הגי בוס גיחר. רבוי שי, מה אתה רואה את הקייט, אבו די מי תגי, לעשות מעגל מסביב, לא להינחף כמו שיד המיטה, זה סתם הולך לפושב, וזה לא הולך, המיטה עומדת, זה לא... תגור לה את המיטה, אחרי חוב מי שורים, תגור לה את הרמינות של סייפות. Please don't push the comments in the fossil. Don't push. להמשיך הלאה, לפתוח שורות, לפתוח שורות. פיקוח נפש, לפתוח שורות. ורואי לו משתי רחוב זוננפל ולרוגן ורחוב מאה שערים אדימיטה זכן המתקדם זין כל הקהל שעומד ברחוב זוננפל שיקח שמאלה לעלות לכיוון מאה שערים שעמיטה תוכל להתקדם ירפל תנוחם על רבו ישראל מחנה קייס ארום דימיטה זו נשאי צופיל מנשלם דימיטה דימיטה שתי צמישקי קובץ וגם צרוי לו ממשורים, זה דח מתקדם זה לכיוון קיקר השבו. בביטן?